ערב טוב לכם מירושלים, יום ירושלים שמח. אנחנו במשדר המרכזי של ערוץ 20 עד השעה 9. פותחים איתך הלל ביטון רוזן ברחבת הכותל. ירושלים חוגגת ואנחנו איתך, הלל. שלום אמיר, ערב טוב. אנחנו נמצאים כאן בכותל המערבי, לב מבטחו של העם היהודי, לב מבטחו של עם ישראל, אחרי באמת תקופה ארוכה שאנשים היו ספונים בבתיהם. היום אנחנו באמת רואים שהציבור אמנם לא רב כמדי שנה, אבל הגיע לכאן ריקודי דגלים, שירים, הופעות, וכמובן יש עכשיו גם את הנאומים של שר הדתות, של השר לענייני ירושלים, הרבנים הראשיים, וכמובן ראש עיריית ירושלים משה ליאון, שגם נאם כאן לפני זמן קצר. מה שצפו לנו בהמשך הערב זה המשך של הופעות ממש כאן בבמה שנמצאת, וכמובן את האירוע המרכזי בישיבת מרכז הרב, שגם משם כמובן אנחנו נהיה ונשדר לכם. אני יכול באמת לספר שהאירוע הזה שעכשיו קורה פה ברחבת הכותל, אמנם הוא שונה עקב התפרצות הקורונה, אבל הוא שמח לא פחות ממה שקורה פה מדי שנה. המונים באמת שהגיעו, מיטב הנוער הישראלי, שמח, שירים, ריקודים, הדגלים כאן מפצים על החוסר שיש מדי שנה באנשים. מרגש מאוד. אנחנו נמשיך ונהיה איתכם, וכמובן נעדכן אמיר, שיהיה לכם המשך ערב טוב וחג ירושלים שמח. חג ירושלים שמח, תודה רבה. אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך, הלל ביטון רוזן. ועכשיו אנחנו איתך, יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום לך. ערב טוב אמיר, שלום. אז לצד החגיגות האלה, דברים הרבה פחות חגיגיים היום, שוב התפרצות של קורונה בכמה מוקדים. נכון, אנחנו מדברים על כ-8 מקרים שהתגלו באזור רחובות, ועוד מקרה של גן ילדים בצפון תל אביב שהתברר כטעות בבדיקה. עדיין לא מדובר בכיס התפרצות אם תרצו, או באיזשהו משהו שיכול ללמד אותנו על התפרצות מחודשת של הקורונה בישראל. מדובר בכיס קטן מאוד, במוקד ספציפי של בית ספר שבו התגלו מקרי קורונה, הם נבדקים, הם יכנסו לבידוד, אבל עדיין אין זה להשליך על כך שהקורונה חזרה, או שמה היא נפוצה הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים כיום. נכון, ממש לכמה רגעים יצא העדכון על 18 חולים חדשים בסך הכל מאז אתמול בחצות. 18 חולים חדשים בתוך יממה, אבל עיקר הדאגה באמת, יאיר, למה שמתרחש במוסדות החינוך, בהמשך לאותו בית ספר ברחובות שאנחנו מתמקדים בו במהלך כל השבוע הזה, והחשש שמה מקרים דומים עלולים לקרות במוסדות חינוך נוספים. תראה אמיר, אנחנו ציפינו כבר, כיתות א' עד ג' והגנים חזרו לפני כ-3 שבועות לבית הספר, ואנחנו ציפינו שאחרי כשבועיים, שבועיים וחצי, נוכל לדעת תמונת המצב, האם החזרה לבתי הספר החזירה את הקורונה, ותמונת המצב היא מעודדת. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כבר עמוק בתוך תהליך היציאה, באותה אסטרטגיה, בשבוע הבא כבר ייפתחו יותר, כמעט כל המשק ייפתח. אנחנו עדיין לא רואים סימני תחלואה משמעותיים של קורונה. במערכת הלימודים, החינוך חזרה, גם הגנים, עונות היום, עוד לא רואים תחלואה משמעותית. אותו אזור רחובות, אותו 8 ילדים, אני אומר זה מדאיג, אבל עדיין זה לא מעיד על מה שכל כך חששנו ממנו. על פניו, כרגע אנחנו במסלול הנכון, בדרך הבטוחה. המון תלוי בריחוק החברתי ובעוד דברים שנלמד על הקורונה. אתה יודע, אמיר, מה שידענו לפני 3 חודשים על הקורונה, זה אנחנו יודעים היום פי 1,000, ומה שנדע בעוד 3 חודשים על הקורונה, אני מתאר לעצמי שזה יהיה הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים היום. בינתיים ההנחיות נותרו כסדרה לשמור על ריחוק חברתי, לשמור על מסכה, התקהלויות עד 50 איש, הנחיה חדשה של שר הבריאות החדש, אדלשטיין, להגדיל מספר הנוכחים שמותר בחדר. עוד ועוד הנחיות אנחנו נראה גם בשבועות הקרובים, אני מניח, כדי ללמוד את הקורונה הזאת. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. תודה רבה לך, יאיר. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום. ערב טוב לך. מה אנחנו יודעים על מתקפת הסייבר נגד אתרים ישראלים היום? קודם כל אנחנו יודעים שזה לא משהו מדינתי. כלומר, זה לא משהו כמו איראן או מדינה אחרת שמנסה להשתלט עלינו, אלא משהו הרבה יותר קטן, מצומצם. הערכה הערב הזה במערך הסייבר הלאומי, שמדובר בארגון כמו חמאס או ג'יהאד כזה, שמנסה להשתלט על אתרים ישראלים, לא באורח מדינתי, כלומר גם ההשתלטות עלינו. לא מדובר בהשתלטות על חברות החשמל, המים, הדלק או דברים כאלה, אלא על מספר מדהים שאני הולך לומר לך, 400,000 איש שחוו את הדבר הזה, אבל זה חוויה שאפשר להגדיר אותה בצורה מינורית. רואים את העיר ירושלים, זה הסיבה שלהם יום ירושלים מבחינתם. זה השבוע האחרון של חודש הרמדאן, ולכן תמיד הם מציינים את היום הזה, ואז ערים שלמות, כמו חיפה, תל אביב, ירושלים כמובן, עולות בלהבות.
עיקר הפגיעה בארגונים קטנים יחסית, כמו יד לאחים, ארגון הצלה, האתר של הקורונה של בית החולים הדסה, זה לא האתר הרשמי של בית החולים הדסה, כמו רשויות, כמו מצפה רמון, כמו ראש העין, דוגמאות כאלו, ועוד מאות אלפים של ישראלים שמנסים לעשות עסקים. בסופו של דבר, מה שקיבל לכאורה את הכותרת הנקמה האיראנית בעקבות מתקפת הסייבר על הנמל הימי הגדול באיראן, זה כנראה לא זה. זה לא זה, זה ממש לא זה, זה בוודאות לא זה, כי אומר לי הערב גורם במערך הסייבר הלאומי, כל מפעיל IT שמי יודע לתפעל מחשבים מסוגל להוריד את הדברים הללו, גם אין פה פגיעה. מה שעולה הערב, הנקודה הנוספת היא שהם דורשים גם כופר, שיכול להגיע עד ל-$100,000, אבל בסופו של דבר המדינה מרושתת מספיק, נותנת עצה וסיוע לכל מי שפנה אליי בשעות האחרונות, עד הבוקר הם מקווים שזה מאחורינו. טוב, בואו נלך לסיפור המרכזי שלנו. בראשית השבוע הבא נציין 20 שנים בדיוק לנסיגה מלבנון. נכון, ובדיוק ביום הזה, אחרי 20 שנה, הצטרפתי והסתכלתי מה קורה בלבנון, סוריה ואיראן, כלומר כל הגבול הצפוני שלנו. אם במערכת הביטחון דיברו כל הזמן על מלחמת לבנון הראשונה, מלחמת לבנון השנייה, עכשיו מסתכלים על מלחמת הצפון הראשונה. חלילה שלא תהיה, אבל זאת ההיערכות. בראש ובראשונה ההיערכות של צה"ל. אומר לעצמו, אלוף פיקוד הצפון, האלוף אמיר ברעם, אני רוצה שיהיה דבר כזה שנקרא רב צפוני. לאמור, אומר את זה לרמטכ"ל, לאמור, כל גדודי החיר חיל הרגלים בצה"ל יצטרכו להתאמן שבוע בצורה הכי סזיפית שיש, הכי נוקשה שיש, כדי לראות אם הם מסוגלים להתמודד עם האתגר הזה שנקרא לבנון. והיה אמיר שהגדוד הזה לא מוכן, לא יקבל את הנקודות שמגיעות לו, הגדוד הזה יוסד דרומה, ילך לפעולות אחרות, ילך לתעסוקה בשטחי יהודה ושומרון, אזור ירושלים הוא ישמור, או דברים אחרים. הנקודה המרכזית היא להסתכל על לבנון, סוריה ואיראן. לבנון לא משתלטת על האנשים שלה. אגלה לך פה בפעם הראשונה שהסיפור של רועי הצאן שדיברנו עליו שנינו, כלל וכלל לא היה תמים. דיברנו על כך בדקות מה שהתרחש בתחילת השבוע בגזרת נכון, הרדוב. בדיוק כן. כך, מסתבר שמאחורי רועי הצאן הזה, שכולם מקדו את המצלמות שלהם ואת התקשורת עליו, עמד איש קשר עם שני מכשירי קשר של ארגון החיזבאללה, ופשוט קיבל מידע וראה היכן החיילים מוטמעים, היכן המוצבים, איך דרכי הסיוע, דברים שאי אפשר לראות בעין הרגילה. מה שעושה צה"ל באמצעות התצפיות שלנו. כלומר, קובי, רק נבהיר את הנקודה הזאת. מודל של אירוע תמים לכאורה, כן? חדירה של רועי צאן לשטח ישראל, כדי לבדוק את הערנות של הכוחות שם. לבדוק את הערנות ולבדוק גם את השטח עצמו. כן. דוגמה נוספת שאני אחדש לך הערב הזה, מה היה בסיפור של המחבלים שחתכו את הגדר בשלושה צירים. בשלושה מוקדים, נכון. מסתבר שהם חתכו את הגדר, זה סיפור של דקה, דקה וחצי, אבל הם עשו שלושה, ארבעה דברים שגרמו לצבא כביכול להשתהות. הם זרקו שם מטענים, מטעני דמי עם שקית כחולה שהצבא כביכול מתעכב או לא מתעכב. הם זרקו שם נעליים כדי לפזר עוד ראיות ולטשטש עוד ראיות. למה הצבא לא ירה בהם? כיוון שהם הגיעו עד לקו שבו אסור לפגוע. ובסופו של דבר, אחרי דקה וחצי ברחו, עצם העובדה שהחיילים הגיעו אחרי דקה, דקה וחצי, מלמד על המוכנות הגדולה. וזה גם המקום להזכיר, לפי הערכה שבצהל, שאין כלל וכלל מנהרות חוצות גדר, ואין גם שום חפירה משטח לבנון לשטח ישראל. באשר לסוריה, באמת האיראנים שם עוזבים עד עד את שטח סוריה, אבל מה שכן קורה שם זה החיבור בין אסד לחיזבאללה. מסתבר שההגדרה של מערכת הביטחון היא בצורה כללית, אסד הוא ג'יהאדיסט. הנשמה שלו, הרוח שלו היא לטובת החיזבאללה, לטובת הרעיון של הג'יהאד, ולכן מסתכלים מאוד בעין פקוחה על ההתחמשות הזאת של הצבא הסורי באמצעים טכנולוגיים. באשר לאיראן, איראן היא איראן. משבר כלכלי, משבר בריאותי, אמון של הציבור פוחת, אבל תמיד מסתכלים בעין פקוחה, כמו לשון השיר, הכל פתוח, אבל הכל עד אפשרי, יכול להיות. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. תת אלוף במילואים יוסי קופרווסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. אז בואו נתחיל קודם כל עם מתקפת הסייבר הזאת היום. אפשר להעריך כמה היא חמורה? תראה, אפשר להעריך כמה היא חמורה, זה צריך לדעת הפרטים בדיוק מה קרה, אבל באופן עקרוני, הם יתרו פרצה, חולשה כלשהי במערכת שהיא איננה מערכת מרכזית במדינת ישראל, מערכת אזרחית לחלוטין, גם לא ממשלתית ולא ביטחונית, ולא תשתית חיונית, ופעלו מולה,
עצם היכולת לאתר את החולשה הזאת היא ראויה להערכה, והם פעלו, והם, כפי שהם לעתים נוהגים לעשות. והפעם בהצלחה יחסית, יחסית גדולה בהקשר הזה של מידת כמות הנפגעים והנזק שנגרם. עכשיו בוא נחבר, יוסי, שני אירועים. אירוע אחד זו אותה התקפת סייבר שמיוחסת לישראל על פי אותו פרסום בוושינגטון פוסט מראשית השבוע, על הנמל הימי הגדול ביותר באיראן, ואירוע שני זה יום ירושלים היום. כן, על פניו יש פה מה שמצטייר כחילופי מהלומות בסייבר. אני לא בטוח שמי שעשה את הפעולה הזאת זה איראן בעצמה, ואת הפעולה האחרונה של היום, לא בטוח שזה איראן בעצמה, הבנתי שיש גורמים שעוקבים אחרי הנושא, חושבים שמדובר בכלל בגורמים שאינם איראנים, אני לא יודע, אבל יש בהחלט חילופי מהלומות בסייבר, מה שמראה שזה גם אחת מהזירות שאנחנו נצטרך, צריכים כבר עכשיו, כי זו זירה שפעילה כל הזמן, ונצטרך ביתר סט בתקופות של מתיחות גבוהה, להיערך להתמודד איתה. ההגנה בסייבר, כמו בכל הגנה, היא לא יכולה להיות תמיד 100% full proof. ראינו את זה גם בדיווח של הכתב על מה שקרה בגבול לבנון. אנחנו מגינים על גבול לבנון לא פחות טוב ממה שאנחנו מגינים על הסייבר, ולמרות זאת יכולים להגיע כמו מחבלים מחיזבאללה אל הגבול ולחתוך את הגדר. גם פה, גם זה דבר כזה שיכול לקרות, וכמובן זירה שמקבלת פחות תשומת לב מאשר זירות אחרות במערכה הזאת על הסייבר. אנחנו אחת המדינות המתקדמות גם בהגנה על הסייבר וגם ביכולות התקפיות בסייבר, אני חושב. אבל אין פול פוף. הערכה שטוענת שאין גורם מדינתי שעומד מאחורי מתקפת הסייבר היום, אולי גם מבוססת על העובדה שאנחנו, מה, לא רואים כאן יכולות שאיראן, על פי הערכת גורמי המודיעין, יודעת להגיע אליהם? כלומר, ראינו את מה שהוגדר כניסיון תקיפה של מתקני תשתית, בעיקר בכל מה שקשור למים בישראל, אז לפוטנציאל התקיפה האיראני יש יכולות גדולות יותר? כן, אני חושב תראה, האיראנים הם מדינה שמתעסקת הרבה בנושא הזה של התקפה בסייבר, ויש להם יכולות טכנולוגיות בהחלט טובות, לא יותר מדי מרשימות, אבל בהחלט טובות. והם יכולים לעשות גם מעשים, כמו שנעשה היום, אני לא יודע אם זה הם או לא, אבל הם יכולים לעשות כזה דבר. והם בוודאי נערכים גם לעשות דברים יותר משמעותיים. אנחנו צריכים להיות ערניים מאוד מול האיום הזה. צריך להבין, איראן בונה את עצמה במסכת שלמה של יכולות, שנועדה ללחימה בעצימות נמוכה. והצקות האלה בסייבר זה חלק מהעניין הזה. אני צריך להבין, כל התפיסה שאומרת שמדובר פה בטיט פור טאט, זה מין חילופי מהלומות, צריך להתחשב בזה שזה סוג הדברים שצריכים להיות מוכנים מראש, זה לא דבר שמכינים אותו בשתי דקות. ראיתי איזה דיווח שאומר שהם עובדים על זה בסביבות חודש וחצי. הקבוצה הזאת קיימת חודש וחצי, אני לא יודע, אבל לדעתי זה מין דבר שלאתר פרצה כזאת, אם יש לך מזל, אתה יכול גם בי חודש וחצי, אבל אני מניח שזה לוקח קצת יותר. תת אלוף במילואים קופר וסר, בוא נדבר על עוד מרכיב בתוך הזירה המזרח תיכונית, וזה כמובן כל סיפור הסיפוח, תוכנית הסיפוח של הנשיא טראמפ, והנה אנחנו שומעים שמועצת הביטחון של ישראל מזהירה מפני החלת ריבונות. מועצת הביטחון של האום כמובן, כן. כן. טוב, א', אני חושב שצריך להשתמש במינוח הנכון פה, זה לא סיפוח. סיפוח זה באמת פעולה אסורה על פי חוק, על פי החוק הבינלאומי, זה החלת ריבונות על שטח שאיננו שלך, זה בפירוש עבירה על פי הדין הבינלאומי, ואנחנו לא מדברים על סיפוח, אנחנו מדברים על החלת הריבונות של ישראל, על אותם שטחים שיועדו מלכתחילה להיות חלק מהמדינת הלאום של העם היהודי, או מהבית הלאומי היהודי, על פי כתב המנדט שניתן לבריטים ב-1922-23. על זה אנחנו מדברים. והחלקים האלה, מי שסיפח אותם בצורה בלתי חוקית הייתה ירדן ב-1950, וישראל כרגע, לאחר שהשתלטה עליהם ב-67 במלחמת מגן, מנסה להכיל עליהם את ריבונותה, כי יש לה, לראשונה, ב-50 ומשהו שנה מאז שהשתלטה עליהם, יש לה תמיכה בינלאומית, לפחות תמיכה של המעצמה החשובה ביותר, ידידתה היתנה ארצות הברית, שמוכנה לגבות מהלך כזה בהקשר מסוים. ברור ששאר העולם לא יאהב את זה והתנגד לזה, וינסה לקרוא לזה בסיפוח, במונח סיפוח. אנחנו צריכים להתנגד לזה, ואני קצת מתפלא שבערוץ 20 משתמשים במונח הזה. זה מבחינתנו לא סיפוח, ולכן אין פה שום בעיה מבחינה חוקית. יש שאלה אחרי, יש כמה שאלות נוספות שעולות סביב העניין הזה, זה לא השאלה אם זה מותר או אסור. אלא יש פה שאלות האם זה חכם או לא חכם.
ואני חושב שמבחינה אחת, אין ספק שזה יביא תגובות חריפות, גם של המערכת הבינלאומית, גם של אירופה, בתוכה, בתוך המערכת הבינלאומית, גם של הערבים, בעיקר של הפלסטינים, ואולי גם מתיחות מול ירדן. אין ספק שיש לזה מחיר לא מבוטל למהלך הזה. מצד שני, זה המהלך שנדרש, אם יהיה אור ירוק אמריקאי לפעולה כזאת, זה המהלך שנדרש כדי להניע את תוכנית השלום של טראמפ, שהמסר המרכזי שלה הוא זה שלא יהיה שלום, אלא אם כן הפלסטינים ישנו את הנרטיב שלהם, ואם הם לא ישנו את הנרטיב שלהם, הווטו שלהם על היכולת להתקדם לקראת שינוי מציאות בשטח באופן שעולה עם צרכיה ועם זכויותיה של מדינת ישראל, תיסלל. כלומר, לא נצטרך יותר להיות תלויים בהסכמה פלסטינית. זה ליבת התוכנית הזאת. אוקיי. אני חושב שזה דבר באמת חסר תקדים, שלא היה, לא קרה לנו ב-72 שנות קיומנו, שקיבלנו אור ירוק הזה מארצות הברית. ולכן, לפספס את ההזדמנות הזאת, זה קצת חבל. הרי בכל מקרה, מה שעומד פה על הפרק, זה מבחינה ביטחונית, הצורך שלנו להמשיך ולשלוט בבקעת הירדן, ולהמשיך לקיים את הנתיבים שמאפשרים לנו להגיע אליה. ברור. וזה צורך ביטחוני מובהק, שנובע אוקיי. מהטופוגרפיה של השטח ומהמציאות המזרח התיכוני. תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן, תודה רבה לך, והדברים האלה כמובן על החלת הריבונות, הנה, השתמשנו במונח המדויק, מקבלים כמובן משמעות מיוחדת ביום הזה, יום ירושלים, תודה רבה לך. חוזרים עכשיו למתקפת הסייבר, ושלום, אנחנו אומרים עכשיו לאור אליעז, כתב טכנולוגיה, אור, שלום לך. שלום אמיר. אז מה הערכה תמונת המצב נכון לשעה הזו מבחינת הפגיעה כאן בישראל? קודם כל אני רוצה להסתייף לדברים שאמר תת אלוף קופר וסר. בדברים האלה אני לא חושב שמדובר באיזשהו פריצה מטורפת, לא היה כאן. אגב, לא גם בפריצה למתקני המים שהייתה לפני שבוע שגם הזכרתם אותה, וגם הפריצה הזו לא היה פה איזשהו מלאכת מחשבת מטורפת של האיראנים. אני רוצה להרגיע בנושא הזה. במתקני המים זה פשוט איזשהו יוזלת יד של מתקני המים, מישהו שם שיר את מסמד ברירת המחדל של מתקני המים, זאת אומרת, גם אתה תשאיר את הטלפון שלך עם הקוד 1234, סביר להניח שמישהו יפרוץ לך, זה בערך מה שהיה שם במתקני המים. כאן בהתקפה הזו זה איזושהי חברת תחסון מאוד גדולה ישראלית שנקראת יופרס, שמישהו הצליח לנצל שם איזושהי חולשה במערכת והחדיר איזשהו קוד בכל האתרים, שהם אתרים גדולים מאוד, ישראלים, אתר עיריית רמת השרון, ואתרים של קופיק, ונאפיס, ונעמד, והרבה מאוד ארגונים, כולם למעשה, דף הבית שלהם מושחת. מה זה גרם? זה גרם לזה שאנחנו מדברים על זה עכשיו במהדורה בשעה 8:00. איזשהו נזק, מעבר לזה, לא נגרם. זאת אומרת, האתרים ירדו כמה שעות מהאוויר, עכשיו הם חוזרים. אין פה איזשהו נזק שנגרם באמת לאתרים האלה, כך שהכל בסדר. זה נזק הרבה יותר פסיכולוגי ותודעתי, כי אנחנו מדברים בכלל על הדבר הזה, מקשרים אותו ליום ירושלים, שיוצא גם יום ירושלים שלנו וגם יום ירושלים האיראני, יש לנו ככה איזה חיבור כזה מעניין. אז אנחנו באמת מדברים על הדברים האלה, וזה הנזק במרכאות המשמעותי שנעשה כאן. אור אליעז, תודה רבה לך. תודה. למרות שלירושלים וקרקס אין יחסים דיפלומטיים, הנשיא של הפרלמנט בוונצואלה, שהציר על עצמו כנשיא זמני בזכות החוקה של המדינה, מינה בשנה האחרונה את הרב פנחס ברנר לנציגו הרשמי בישראל. ראש הממשלה בנימין נתניהו הכיר בחואן גוידו כנשיא, אבל עדיין בשלב הזה המדינה אינה מכירה ברב ברנר כשגריר כאן בישראל. הערב הוא דיבר אצל ליטל שמש, סיפר על הניסיונות להפשרת היחסים, ואפילו בישר על אפשרות להעברת השגרירות לירושלים. הנה דברים שהוא אמר. Well, I want to open a parenthesis because you mentioned about the diplomatic relations. Diplomatic relations between Venezuela and Israel were severed by Venezuela by the previous president Chavez, I believe in the year 2009. However, the government or the legitimate government of President Guaido wants to reestablish relations with Venezuela, with Israel, because let's not forget that Venezuela was one of the countries that voted for the establishment of the state of Israel. It had its embassy in Jerusalem until the year, I think, 1980, when a number of countries moved their embassies elsewhere. Some say because of pressures of the church, who knows what happened then. Mm-hmm. So actually, we would like to reestablish relations once again, and we would certainly consider in a very positive manner to reestablish the embassy where it originally was, in the city of Jerusalem, where it both...
עכשיו אנחנו לקראת פתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו ביום ראשון, אבי גרינצייג, פרשן פוליטיקה ועיתונות. אבי, שלום, ערב טוב לך. מערכת פוליטית, גם המערכת המשפטית צריך לומר, שתיהן דרוכות מאוד לקראת יום ראשון בצהריים. אני כבר לא יודע אם זה שתי מערכות שונות, אתה יודע, אבל את הגן השלמת המשפטית הצגתי במערכת הפוליטית. מה שראינו השבוע זה חלק מזה, בא ראש הממשלה מבקש שלא להגיע לדיון. עכשיו אנחנו יודעים שאין לו שם, הוא לא אמור לעבור שם איזה עדות או משהו, שום דבר, הליך טכני לחלוטין. אנחנו יודעים שיש הוצאות אבטחה, סיפור מורכב עם כל המגבלות של הקורונה. למה צריך להתעקש שהוא יהיה שם? אני לא רואה שום הסבר רציונלי לדבר הזה, אם לא שבאמת מישהו פה רוצה לאיזה תמונת ניצחון, איזה תמונה של הנה נתניהו יושב על ספסל הנאשמים, אז שיחקנו אותה, הצלחנו להשפיל אותו. וזה עצוב, כי הציפייה היא שהפרקליטות תהיה גוף ניטרלי במדינת ישראל. אולי זה מתחבר קצת לאיזה דוח שבמקרה ראיתי היום קצת נבלה ככה מתחת לרדאר, על השילוב חרדים, יש מגמה של שילוב חרדים במשרדי ממשלה, והדוח הזה מראה בכל משרד ממשלתי כמה אחוז השתלבו, ומשרד המשפטים לצורך העניין עומד על אחוז או אחוז וחצי. עכשיו, זה לא פלא שמגזר שלם, מגזר חרדי, כשהוא מגיע לבתי משפט, הוא מרגיש איזה חוסר אמון, אתה יודע, הוא היה מצפה, אם היינו רואים יותר שופטים חרדים, יותר דמויות פרקליטים חרדים, אז זה היה יותר איזה חיבור, איזה אמון במערכת, איזה משהו שמבסס... זאת הייתה הערה בסוגריים, אבל אם נחזור לפתיחת משפטו של ראש הממשלה, אז דיברנו על היבטים המשפטיים, פתיחת המשפט, הבקשה שנדחתה, אבל אני רוצה לשאול אותך איך המערכת הפוליטית נכנסת כאן לתמונה, בעיקר על מה שמתואר כמו התקפות מצד ימין על בית המשפט. תראה, יש, אני מניח שאנחנו מתייחסים קודם כל להתקפה טריה מהבוקר של השר דודי אמסלם, אני לא כל כך מבין על מה יצא הקצף. זאת אומרת, אמסלם אמר משהו שהתפרסם לפני שבוע, שהיה טיוטת כתב אישום נגד היועץ המשפטי מנדלבליט, והיא נגנזה מכל מיני סיבות, ואנחנו יודעים שהחומר הרלוונטי מונח תחת צווי איסור פרסום, והציבור באמת לא יודע מה היה שם, והאם זה, האם מנדלבליט היה מעורב בפלילים או לא היה מעורב בפלילים, וממילא אמסלם בסך הכל ביטט מה שהרבה חושבים פה. לבוא ולהגיד שהוא תקף את מערכת המשפט, אני לא חושב, וזה קצת אולי, אתה יודע, לא הייתי רוצה להגיד שהשר ניסנקורן גילה פה צביעות, אבל הוא קצת הקצין בזה שהוא רץ מיד לחלץ להגנת היועץ המשפטי. לך תבדוק, אתה שר חדש, נכנסת עכשיו לתפקיד, תוודא את זה, תבדוק, אולי על רקע זה גם גנץ ונתניהו שנפגשו היום, אני מניח שבאו קצת ככה להוריד את הטונים משני הצדדים, אבל בסך הכל הביקורת הזאת, הרי הביקורת תגבר, אנחנו, לכל אורך המשפט, אנחנו נראה מן הסתם את זה הולך וגובר, אז צריך להיערך לזה שיש פה באמת, הפרקליטות צריכה לתת תשובות. אז הזכרת את אותה פגישה של גנץ ונתניהו היום, במה שמתואר כמתיחות בתוך הקואליציה טריה-טריה. הפגישה הזאת מסתיימת אחרי כמה? שעתיים, שלוש? משהו כזה. ושורה תחתונה, עסקים כרגיל. כן, האמת היא שגם המתיחויות האלה, בוא נשים את הדברים בפרופורציה, אחרי שהתגברו על כל כך הרבה פערים וכל כך הרבה, אתה יודע, אמירות נגדיות וזה, אז עכשיו זה כבר, אתה יודע, פיצוחים בשבילם, מישהו פלט פה משפט, שם משפט, יש איזה ויכוח על החוק הנורווגי, באיזה פורמט בדיוק להגיש אותו, כל הדברים האלה ייפטרו, זה לא באמת, לא על זה ייפול ויקום דבר. טוב, בוא נלך לאופוזיציה. שיתוף פעולה בין ימינה לבין ישראל ביתנו. מוזר מאוד, אנחנו חשבנו כל הזמן שישראל ביתנו ולפיד ילכו לאיזה חיבור או לאיזה אפילו רשימה משותפת, היה מי שדמיין. ועוד יותר מוזר, אם אנחנו נזכרים בקמפיין של ליברמן, שלפני הבחירות של בלי חרדים ובלי משיחיים, שהיה ממוקד בסמוטריץ', אז בכלל החיבור הזה תמוע. אני מבין שסמוטריץ' גם לא התלהב מהחיבור הזה לאורך היום, הוא אמר והתבטא בנושא הזה. אני לא מאמין שזה יחזיק מעמד לאורך זמן באמת כרשימה אחת או כזה, גם כי בנט וליברמן שניהם הם מדי חזקים מכדי לוותר על ההובלה, אני כבר לא מדבר על הילד שקד, אבל אולי לשטאפים באופוזיציה, אתה יודע, להוביל איזה מהלכים לנסות להגף את נתניהו מימין או משהו כזה, בסדר. אבי גרינצייג, פרשן פוליטי, קו עיתונות, תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו עושים הפסקה קצרה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, לירן לוי, הכתב לענייני משטרה של וואלה ניוז, מצטרף אלינו. לירן, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב, אמיר. אז מי הוא גונדר אשר שריקי, ומה הסיפור שאתה מביא עליו, לירן? אמיר, אם אתה תוכל לחזור על השאלה, לא שמעתי, סליחה? אני שואל, מי הוא גונדר אשר שריקי, ומה הסיפור שאתה מפרסם עליו? כן, גונדר אשר שריקי שמשמש כיום כראש אגף האסיר בשירות בתי הסוהר, היה מפקד מחוז הדרום עד יולי האחרון, אז הוא כאמור מונה לראש אגף האסיר, והוא גם היה בין המועמדים לנציבות שירות בתי הסוהר, הוא התמודד מול אופרה קלינגר, שהיא למעשה זו נציבת שב"ס הקודמת שבסוף קיבלה את התפקיד, ואתמול אנחנו חושפים בוואלה ניוז שגונדר אשר שריקי, דרגה בחירה שמקבילה לדרגת ניצב במשטרה, אלוף בצלחת,
צה"ל, הוא למעשה מצעיר למדינה שהוא מתגורר בקיבוץ דורות בעוטף עזה, ומקבל על זה גם עטבות מס משמעותיות של עשרות אלפי שקלים בחודש, שמצטברים לסכומים מאוד גדולים בשנה, נזכיר גם מרוויח משכורת שמוערכת בכ-50 אלף שקלים, והוא למעשה כאמור מצהיר שהוא גר בדרום, בזמן שלכאורה מהעדויות שאנחנו אספנו בתחקיר שעשינו בוואלה, מצאנו שמרכז חייו, רוב ימות השבוע, הוא מתגורר עם זוגתו בשוהם, במרכז הארץ, הוא גם משרת אגב ברב, בנציבות שירות בתי הסוהר, ככה שגם הגורמים שמעורים בפרטים אומרים לנו, הנסיעות האלה מדורות שנמצא סמוך לחוות השקמים עד לרמלה כל יום, זה באמת מאוד קשה. אז הוא במהלך השבוע גר עם זוגתו, סופי שבוע ואת ילדיו שנמצאים במשמורת משותפת עם אשתו לשעבר, הוא מביא לקיבוץ עצמו, אבל כאמור את מרכז חייו הוא מנהל בשוהם. גם היו פסקי דין שהתעסקו בעבר בנושא הזה של מה זה מרכז חייו של אדם ואיך אפשר לקבוע מהו מרכז חייו של אדם, אז אין פה הרבה מאוד התחכמויות. הכוונה היא אדם שגר בדרום, כמוך למשל אמיר, שכל בוקר יוצא מהבית, חוזר מהבית, זאת ההגדרה, ולא אדם שמנהל חיים כפולים. אוקיי, אבל אם אנחנו מתמקדים לרגע לירן באותה הטבה, אז אנחנו מדברים על אותה הטבת מס למי שמתגורר באזורי עימות, במקרה הזה 20% על מגורים באזור עוטף עזה. איך כל הסיפור הזה והחשיפה שלך על אותו גונדר שריקי מתגלגל עד כדי איומים עליך, לירן? כן, במהלך התחקיר שביצעתי קיבלתי שיחת טלפון שממליצה לי מאוד לרדת מהדבר הזה, וככה הומלץ לי להיות, איך נאמר את זה? פחדן חכם המליצו לי להיות. אני כמובן דחיתי את הדבר הזה ואת אותו אדם שעשה את המעשה הנלוז הזה. לצערי האיומים האלה המשיכו גם היום, אבל מעבר לזה אני כרגע אמיר לא אוכל לפרט. מה אומרים בשב"ס בתגובה? אמיר, תוכל לחזור על השאלה שוב? מה אומרים בשירות בתי הסוהר בתגובה לפרסום הזה? אמיר? טוב, אנחנו לא שומעים את לירן, אז ניתן את התגובה של שירות בתי הסוהר. שם אומרים שלדברי הקצין, מרכז חייו בשלוש השנים האחרונות הוא בקיבוץ בעוטף עזה. זו תגובת שירות בתי הסוהר. לקראת יום ירושלים הפיק מרכז יצחק רבין סרט שמציג את החיבור ההיסטורי לעיר של רמטכ"ל מלחמת ששת הימים, יצחק רבין. בסרט הזה הוא משלב קטעי ארכיון שבהם מתאר רבין בקולו את תחושותיו בעת השחרור. הנה. אינני בטוח שיש לי את הכישרון הספרותי הנדרש שבאמת לתאר מה שהרגשתי. הרשו לי לומר לכם את אשר עם ליבי. רואה אני את עצמי כאן כנציגם של אלפי המפקדים ורבבות החיילים שהביאו למדינה את הניצחון במלחמת ששת הימים כנציגו של צה"ל כולו. העיר העתיקה, הכותל המערבי, הר הבית, שוחררו והפכו לחלק ממדינת ישראל לעם. רמטכ"ל מלחמת ששת הימים. איציק לארי, מנכ"ל עיריית ירושלים, ערב טוב, חג שמח לך. ערב טוב וחג ירושלים שמח לך ולכל הצופים. מה עושות לך התמונות האלה, משחרור ירושלים, הקולות האלה? מרגש, מרגש מאוד. מחזיר אחורה, חוגגים 53 שנה, זה לא יומן. כן. ואיך נראות החגיגות היום? אתה בא, ככה אנחנו תופסים אותך כמה דקות בין לבין, אני מניח. כן, אבל זה חגיגות שונות. מי זוכר, לא מזמן חגגנו את יום העצמאות, הכל בצל הקורונה והמגבלות של שהקורונה, המחלה הזו מטילה עלינו. אז מן הסתם, החגיגות שונות ללא התקהלויות, אבל בכל זאת, חגגנו וחשוב לחגוג. אז רוב הפעילות, הצופים נחשפים אליה באמצעות הפייסבוק, האתרים העירוניים וכמובן ערוצי הטלוויזיה. כן, ואנחנו בכל זאת רואים חגיגה מוגבלת היום, רק כמה מאות וסדרה של אירועים, הכל במתכונת מאוד מצומצמת. נכון, אבל חגיגה אמיתית היא בנתונים של מספר העוזבים את העיר הוא הנמוך ביותר מזה עשור. בכל סקר, סקר של הלמ"ס, יותר מ-90% מתושבי ירושלים מרוצים מהחיים בעיר. וזה לא מקרי, כי באמת
אי אפשר, כל מי שמגיע לירושלים, כמובן גר בירושלים, לא יכול לראות את השינוי העצום שחל פה בשנה, בשנה האחרונה. וזה כמובן מגיע קרדיט גדול לראש העיר, שבאמת הציב יעדים ברורים, אמנם נראו גבוהים מאוד בהתחלה, אבל הוא עומד על כך. כן, אתה מרגיש שמצליחים באמת להתמודד עם הסיפור הזה של ההגירה השלילית מירושלים, שכל השנים ככה מאוד... מאוד העיב על, גם על החגיגות, גם בכלל, אתה יודע, על ההתפתחות של העיר. בסופו של דבר, אנשים עוזבים. קודם כל, אלה עובדות ומספרים. אבל תראה, דברים מסוימים שהפריעו מאוד למי שגר כאן, הניקיון. חל שיפור עצום בניקיון, נקודה. דרך אגב, תקפנו את הנושא הזה, לא רק, כמובן, שדרגנו את מערך התברואה, אבל זה פעולה בכמה מישורים. אכיפה מוגברת, הסברה גם בבתי הספר ובקרב ילדים. וכמובן, כל מיני דברים מיוחדים, כמו לפנות את הזבל במוצא שבת. ביום ראשון תמיד היו נערמים הרימות של זבל, אנחנו מפנים במוצא שבת, וזה גורם לעיר להיות נקייה במשך כל השבוע. שדרוג של תשתיות. ירושלים כבר היום, מבחינת תחבורה, היום מובילה בארץ, אבל הולכת להיות בין המתקדמות בעולם. אנחנו בתקופת הקורונה גם ניצלנו את ההזדמנות הזו לטובה, גם משברים מייצרים הזדמנויות, העצנו את עבודות התשתית בכל מהלך התקופה הזו. קווי הרכבת, האדום והירוק, הכניסה לעיר, צומת הגבעה הצרפתית, נטצים, אנחנו משדרגים המון רחובות בעיר. כל זה בא לידי ביטוי באיכות החיים של התושבים, הרבה יותר פארקים. אני מוכרח לומר, אני לא תושב ירושלים, אבל כמי שבא לעיר הזאת כמעט מדי יום במסגרת העבודה שלו, שבאמת רואים מהפך. כלומר, אם פעם מצאת את עצמך ככה עומד שעות בכניסה לעיר או בדרך אליה, שלא לדבר על הכביש החדש, הכל באמת תופס תאוצה ופנים והתקדמות מאוד רצינית. אני שמח לשמוע שאפילו אתה שמגיע לעיר כמעט כל יום, רק חסר עוד דבר קטן שתעבור להתגורר כאן, אבל גם אתה רואה את השיפור האדיר שחל פה באיכות החיים פה. ומה באמת הבשורה בעניין הזה, ככה החזון שלך לשנים הקרובות? במה כדאי להתמקד? החזון הגדול הוא לבנות פה עוד אלפי יחידות דיור כל שנה, בין אם זה בהתחדשות עירונית או בין אם זה בבנייה חדשה ושכונות חדשות, לבנות עוד מיליוני מטרים של משרדים ולהביא לפה תעסוקה ברמה הגבוהה, הייטק ברמה הגבוהה, יש פה כבר הייטק ברמה הגבוהה בהר חוצבים, מובילאי, העיר בכלל הצמיחה הרבה מאוד חברות הייטק מהשורה הראשונה, נתתי דוגמה עכשיו קטנה, מובילאי ועוד ועוד, חסר פה משרדים לתעסוקה, וכמובן להמשיך לשפר את איכות החיים, דרך אגב את מערכת החינוך, שאני אומר לך שהיא הטובה ביותר בארץ, לא מודעים לכך, לבנות עוד הרבה אלפי כיתות לימוד שחסרות בעיר, לא חסרה עבודה, אבל יש לנו תוכנית עבודה סדורה, ואנחנו נעמוד בה. חלק מהעניין הזה, אתה יודע, מדברים על להביא חברות, להביא מפעלים, להביא הייטק, אבל אתם גם מתמודדים עם להחזיר לפה משרדי ממשלה, כלומר, לא להאמין. עיר הבירה של מדינת ישראל, חלק מהיחידות של ממשלת ישראל, לא יושבות בעיר הבירה. נכון, בעיה גדולה, זה סוג אפילו, לא רוצה לומר, חלק עוברים על החוק או לא מקיימים את החוק. אנחנו נעמוד על כך שכולם יעברו לירושלים. יש לזה חשיבות מעבר לכך שזה מייצר מקומות עבודה. ירושלים היא בירת ישראל. כל סמלי השלטון צריכים להיות כאן בירושלים. וכשאתה מדבר עם אנשי המגזר העסקי מנגד, אמרת, חברות הייטק, אז בא אליך בעלים או מנהל של חברה כזאת, אומר, נוח לי מאוד להיות בתל אביב, יש לי את כל תשתיות התחבורה, הכל קרוב, הכל מוכן, יש משרדים, מגדלים בשפע. איך אתה בכל זאת מתחרה מול רון חולדאי? אז אנחנו נדאג, א', שיהיו פה משרדים לא פחות יפים, כרגע נכון, יש מחסור במשרדים, אבל יש פה כוח אדם ברמה הגבוהה ביותר זמין. במרכז חסרים מאוד אנשי הייטק. פה יש כוח אדם זמין, גם במגזר החרדי, גם במגזר הערבי, כוח אדם מאוד מוכשר, שניתן להכשיר אותו בקלות, וכבר עושים את זה ורואים את זה, וזה יתרון מאוד גדול שיש לירושלים על פני ערים אחרות, מעבר לכך שמי שמגיע הנה כבר נהנה, מתאהב בעיר, ורואה באמת שיש פה את איכות החיים הטובה ביותר. איציק, אני רוצה לסיום, נפגשנו כאן במהלך השבועות האחרונים כמה פעמים, אפרופו ענייני הקורונה, אז תן לנו תמונת מצב איפה עומדים הדברים מבחינת ירושלים. קודם כל, אנחנו לא עיר אדומה יותר, יש היום רק לדעתי מהבוקר, כ-400 חולים בעיר. זה אחרי מאמץ מאוד, מאוד גדול. תזכיר, אבל דיברנו על אלפים בסי. נכון, כן. על אלפים בסי, עם סגר ושכונות אדומות. אבל הקורונה באמת הייתה משבר גדול שהציבה בפנינו אתגרים שלא ידענו קודם.
לטפל באוכלוסיות. אנחנו, הדגש היה על נושאי חינוך, למידה מרחוק, על אוכלוסיית הקשישים, אוכלוסיות בסיכון. אנחנו חילקנו מאות אלפי סלי מזון במהלך התקופה הזו לכל האוכלוסיות בעיר. דרך אגב, גם לאוכלוסיות רווחה, שזיהינו שהן אוכלוסיות רווחה חדשות שלא היו קודם. וכמו שאמרתי, גם ניצלנו את ההזדמנות הזו של הקורונה להאיץ תשתיות. עכשיו האתגר הוא לעזור לעסקים. העסקים יחזרו לעבוד ב-27 לחודש יום רביעי. החל מיום ראשון אנחנו נהפוך 13 רחובות למדרחובים עם אומנים ירושלמים שיופיעו שם כדי למשוך את הקהל מכל הארץ הנה, כדי לעזור לעסקים האלה. מעבר לעזרה שכבר נתנו להם בפטורים מכל מיני... אולי כדאי לאמץ את הדבר הזה, כי אתה יודע, כשסוגרים רחובות ומרחיבים את בתי הקפה ויוצרים ככה אווירה מאוד, מאוד נעימה, זו המטרה, אין כמו הקיץ הירושלמי, מזג האוויר הכי טוב בארץ, אי אפשר לעשות את זה בשום מקום, אולי בצפון. זה אני גם מסכים איתך, כן. אי אפשר לעשות את זה בשום מקום, וזו באמת, אני בהזדמנות זו קורא לכולם, החל מיום ראשון הבא, לבוא הנה, ליהנות מהמסעדות ובתי הקפה הטובים ביותר בארץ, והמזג אוויר הכי טוב. באוויר הרים, צלול כיין. איציק לארי, מנכ"ל עיריית ירושלים, חג שמח ותודה רבה לך. חג שמח, תודה לכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות נוספת וממשיכים מיד. יום ירושלים, וכמדי שנה, ביום הזה מצוין גם יום הזיכרון לבני העדה האתיופית שנספו בדרכם לישראל, כ-4,000 מבני העדה האתיופית. בטקס המרכזי היום דיברה שרת העלייה והקליטה שמונתה השבוע, פנינה תמנו שטה, שעשתה בעצמה את דרכה לארץ בגיל 3. הנה קטע מדבריה. כיום חיים בישראל יתומים רבים שלא זכו לגדול תחת צילם הבטוח של הוריהם. חיים בתוכנו הורים שלא זכו לגדל את ילדם שמתו. חיים בינינו סבים וסבתות שגידלו את הנכדים בתוך החיסרון הגדול. חיים בינינו גיבורים אמיתיים. ואתמול קיבלתי הודעת אס-אמס מאוד מרגשת מחברה יקרה, בת גילי, עורכת דין, שהיא גם עשתה את המסע בגיל 3. ושני הוריה מתו בסודן. זה היה מאוד מצמרר בשבילי לקבל את ההודעה שלה מחד על הברכות במינוי ומנגד על כך שהיא חושבת שיש כן מה לעשות עם אותם יתומים, להקל על חייהם כי הם לא היו פשוטים. אני מתחייבת כחברת הממשלה להמשיך ולהנציח באמצעות המשפחות והגיבורים החיים את ההולכים. להמשיך ביתר סט את איסוף שמות הנספים ואף לבחון דרכים כדי להקל על כאב המשפחות, לדאוג לחנך את הדורות הבאים לאורו של סיפור הנספים, סיפור גבורה שהוא תמצית חזון שיבת ציון. הנני כאן עומדת לפניכם ביראת כבוד, מצדיעה לנספים ומרכינה ראש, ננצור אותם בליבנו לעד. במותם הם ציוו לנו את החיים. יהי זכרם ברוך, נבסימה. זה טקס שמרגש כל שנה, ודאי וודאי השנה, כאשר שרת הקליטה החדשה שעשתה את דרכה לישראל בגיל 3 ועלתה לכאן עם משפחתה, היא הנואמת המרכזית בטקס השנה. דוקטור חנן יצחקי, שלום, ערב טוב לך. טוב. מכללת פרטה. בוא נדבר על היום הזה, על יום ירושלים, ולמה הוא הפך דווקא לחגה של הציונות הדתית בלבד? זאת שאלה מצוינת, וכולם שואלים אותה האמת. יש אולי שתי תשובות שהן הפשוטות, אבל הן לא חד משמעיות, ואפשר קצת לחלוק עליהן. אחת זה פשוט התשובה הפוליטית. הציונות הדתית נחשבת ימין, מלחמת ששת הימים, ירושלים נחשב כמשהו במחלוקת בחברה הישראלית, כיבוש, שטחים וכו', ולכן דווקא הציונות הדתית. הדבר הזה לא כל כך מחזיק מים, מכיוון שאתה שם לב מי שהצביע, כ-50% מהעם הצביע צד ימין, וגם אלה שבמרכז, ואפילו בשמאל, ירושלים מאוחדת, אפילו מפלגת העבודה, בוודאי יאיר לפיד, בני גנץ וכו', הם בעד ירושלים מאוחדת. אז לכאורה, כן היה צריך. תשובה שנייה, זו אולי תשובה תיאולוגית, שאומרת, הציונות הדתית אומרת, יד השם הייתה פה. ואם יד השם הייתה פה, אז החילונים לא מתחברים כל כך. אבל זה לא, גם כן לא מחזיק מים, מכיוון שיום העצמאות, גם הדתיים אומרים שיד השם עשתה, ואפילו פסח וחנוכה ופורים יד השם עשתה, והחילונים כן חוגגים. אז מה פה העניין? אני חושב אולי אפשר, זה מין שילוב של שלושה דברים. קודם כל, ירושלים, לאורך השנים,
הציונות הדתית נכסה אותו לעצמה. מה זאת אומרת? למשל, יש את הדבר המסורתי שנקרא ריקוד גלים, כן? שהריקוד גלים יבוא בן אדם חילוני, האם הוא יצליח להתחבר? הריקודים הם בהפרדה, הבנים לבד, הבנות לבד. Mm-hmm. השירים, כולם שירים דתיים, אברהם פריד וכאלה. אתם לא שמים שירי יורם גאון ושירי, אני יודע מה, המחתרות או דברים כאלה. אז בעיית תוכן אתה אומר. אני אומר, okay. הציונות הדתית לקחה את היום לעצמה, בסדר, לאורך השנים, זה תהליך שלקח זמן, אבל כרגע, אתה אומר היום, למה לא מצטרפים? לא מרגישים שייכים. זה דבר אחד. אז רגע, אז אני רוצה רגע להתעכב על הנקודה הזו, אתה אומר הציונות הדתית לקחה את זה לעצמה, כלומר יש כאן במובן מסוים גם כישלון של מערכת החינוך הכללית של מדינת ישראל, בעובדה שהיום הזה לא קיבל את המשמעות הנדרשת. מעולה, נכון מאוד, זה הדבר השני שרציתי לומר. הדבר השני זה החוק, מה מגיע מלמעלה. תקח כל מיני אירועים מרכזיים שקרו להבדיל, אני יודע מה, יום רבין, בסדר? יש חובה במערכת החינוך לציין אותו, לעשות תקסים, יום בירושלים אין חובה. היה חוק שחוקק, חוק יום ירושלים, על ידי חנן פורט ומוטה גור, בשנת 90, לא זוכר בדיוק, ושם יש דברים לירושלים, אבל כל רשות לא חייבים לעשות, אין יום חופש, יום עצמאות זה יום חופש. במערכת החינוך לא חובה לציין, בוא נניח אם היה תפירה לכבוד יום ירושלים, אז כולם היו זוכרים. כאילו, הזיכרון שלנו, אתה צריך לשמר אותו, ואם הוא לא... ואם לא משמרים אותו אפילו בצורה מלאכותית, אז הדברים נשכחים. אפילו ביבי נתניהו, כן, ראש הממשלה, כל פעם ראש הממשלה, לא משנה אליו דווקא ביבי, mm-hmm. כל ערב יום ירושלים מגיע לאן? לישיבת מרכז הרב. אפילו הממשלה והמדינה אומרת לעצמה, זה חג של הציונות הדתית. אני אבוא לישיבה של הציונות הדתית, לישיבת הדגל, ושם אני אחגוג. אז יש פה משהו שהוא נוח אולי גם למדינה, וכמובן נוח לציונות הדתית. וזה נשאר כך. טוב, השאלה אבל אם אנחנו נשארים בגזרת האי-נוחות, כמו שאתה מגדיר את זה, או שהמעמד הבעייתי הזה, לפחות בעיני חלק מהציבור הישראלי, משפיע על מעמדה של ירושלים. אפרופו, כאשר מדברים על כל מיני עניינים של ריבונות, השכונות במזרח העיר, כלומר, כל הדבר הזה מתורגם בסופו של דבר למהלכים פוליטיים בני זמננו. הנה אנחנו מדברים על תוכנית שלום, ומעמדה של עיר הבירה של מדינת ישראל, עיר הקודש של, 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 של עם ישראל, הוא נתון בסימן שאלה בכלל. נכון, ותראה, אני חושב שממלחמת ששת הימים ועד ימינו, הדבר... הדברים מתעממים ומתרחקים, גם המרחק נותן... אנחנו, כבר שני דורות, אף אחד לא זוכר מה זה היה בלי הכותל. כאילו, 19 שנה שהתגעגעו לכותל וכו'. לא אני, ובקושי ההורים שלי, ובוודאי הילדים שלי, לא זוכרים את זה. כלומר, יש פה גם עניין של המרחק, ולאט לאט העסק מתחיל להתעמם. אם אנחנו לא משמרים את הזיכרון כל הזמן, פסח, אנחנו משמרים את הזיכרון כל הזמן. כל שנה ושנה אנחנו חוגגים פסח כולם. ביום ירושלים לא השכלנו לעשות איזה משהו שייתן לאנשים את החשיבות, ויגיד, וואו, זה דבר נורא חשוב. ולכן הפוליטיקה פה גוברת, כמו שאתה אומר, והוויכוח ימין ושמאל הולך ונהיה יותר ויותר חזק. ולאורך השנים, אם אחרי שנת 67, כל העם באמת, כמעט בלי יוצא דופן, היו באופוריה עצומה ממלחמת ששת הימים, עכשיו זה כבר... אפשר לתקן? אני חושב שכן. יש עכשיו שר חדש לענייני ירושלים, אמנם הוא מהציונות הדתית, כן. אבל הוא אומר, בוא נניח שיש חוק שצריך, נתחיל עם בתי הספר, עם החינוך. האם אפשר להכניס למערכת החינוך את הנושא של חשיבותה של ירושלים כחובה? אם הכניסו את יום רבין, ואם הכניסו את יום העצמאות, ואם מכניסים כל מיני ימים שקורים לנו במדינה, יום ירושלים, זה עניין של, שוב, זה גם עניין פוליטי. האם זה מספיק חשוב לנו? זה, לא יודע, פתרונים לפוליטיקאים. כן. בדיוק. הרב דוקטור חנן יצחקי, מכללת אפרת, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, חג שמח. חג שמח. תודה רבה לך. אנחנו עושים עוד הפסקה לפרסומות. טוב, חזרנו, הוא בא אלינו הישר מחגיגות ריקוד הדגלים. לירן לוי, ידידנו, שלום, ערב טוב לך. מה שלומך? חג ירושלים שמח, אמיר. חג ירושלים שמח. ממש ככה. שומעים את הצרידות בקולך. נכון, נכון, כי מהבוקר, היום באמת זה יום ירושלים, כי גם חזרנו אחרי חודשיים לכותל המערבי, כי לא היינו בגלל הקורונה, לא היינו חודשיים באירועי בר מצוות בכותל, וגם חזרתי מירושלים חזרה לחולון, ואני מחזיק בידיי את הדגל המקורי. כן. המקורי של אירן לוי שחף. שרקדת איתו. שרקדתי איתו בחולון. שמע, לא, אני חייב להתעכב רגע על הצרידות שלך. זה לא קורה לי בחיים. זמר, פייטן, זה רק... רגע, אבל זה רק בדיבור. כשאני שר, שבחי ירושלים, מת אדוני, איזה יופי. הללויה.
אלוקייך ציון. עדיין קשה לי המצח. אז מה קורה בחוץ? שתף אותנו. אז ככה, קודם כל, בגלל הקורונה, השנה החגיגות הן שונות. זה לא אלפים על גבי אלפים שמצטופפים, אלא באמת, נגיד בחולון ובעוד ערים, עשו כל מיני, גם הגרעינים התורניים, המרכזים התורניים, עשו פשוט מאוד שיירות של רכבים. נגיד, לקחנו אצלנו בחולון, המרכז התורני, רכב של ספר תורה, ופשוט עשינו תהלוכה, אני עם המיקרופון והרמקולים של ספרי תורה, הבאתי את הנגנים שלי לנגן בתהלוכה, ופשוט כל העיר חולון הצטרפה אלינו. היה לי קצת עצוב שראיתי בני נוער בדרך, ואני שואל אותם, ילדים, אתם יודעים מה אנחנו חוגגים? את יום ירושלים, והם אומרים לי, יום ירושלים, אבל פה זה חולון, יום חולון. אז הם לא ידעו קצת, זה בהמשך לשיחה שדיברת עם הדוקטור, עם הרב מקודם, אז הם לא ידעו קצת על מה מדובר, ואני כל הזמן אמרתי, חברים, היום, לפני 53 שנה, לוחמי חטיבת ירושלים, חיל הצנחנים, משחררים את העיר העתיקה, ואתה יודע, הכתב של כל ישראל דאז, שכחתי את שמו כרגע, הוא אמר משפט מדהים, דאז. Mm-hmm. הוא אומר, אינני אדם דתי, זה היה בשחרור ירושלים. מעולם לא הייתי, אבל זה הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. וזה זה, זה משפט שאני אומר אותו הרבה באירועים, ובכלל כשאני מופיע ומדבר מול כאן. זהו, זה מדהים, כי אני שומע את התשוקה שבה אתה מדבר על ירושלים. בברידים. ואנחנו מדברים, בברידים, ואנחנו מדברים ביום חג, אבל אתה את החג הזה למעשה לירן מקיים כל השנה באירועים שאתה עושה. אתה פוגש את חתני בר המצווה שבאים לכותל, ונותן להם לא רק חוויית בר המצווה, אלא חוויה שלמה של ירושלים. נכון מאוד. אנשים היום החליטו לצאת בעצם מהמקום הזה של האולם, ולעשות אירוע בר מצווה בכותל שכולו אהבה, העצמה לחתן. כי ברגע תחשוב שאתה לוקח את הבן החמוד שלך לירושלים, ואתה פתאום שם הרי בתהלוכה, בדרך לכותל, מסתובבים תמיד חיילים, לדוגמה, היום קצת פחות תיירים, אבל חיילים שעושים לדוגמה השבעה. אז אתה רואה 50 חיילים, אני רואה 50 חיילים, ואני תופס את החיילים ואומר להם, חברים, יש לי פה נער מקסים, אורי, והוא כל כך חמוד, בואו נעצים אותו, וכולם כיפוק לחתן, וכולם מניחים יד ימין על ראשו. הנה, וברכת הכהנים. כן, הנה התמונות. יפה, אני לא... תקשיב, אני לא מאמין שהם הצליחו להשיג את זה. היום אקרים תקפו לי את האתר, אמיר. גם לך? גם לי, אני מתוך 327 אתרים שפרסמו, האתר שלי הוא אחד מהם. לא, אבל תראה איזה תמונות עצמתיות אלה. שוב, זה רק אירוע אחד מתוך אותם אירועים שאתה נכון מאוד, זה אירוע ישן מלפני כמה שנים. ואיך אתה מצליח לסחוף שם את החיילים, החבר'ה הנפלאים האלה, לתוך החגיגה הזו, ובסופו של דבר, חגיגה גדולה לירושלים. מה שאני רואה בעיניים זה את החתן בר מצווה, ואני משתמש בירושלים, סליחה, ירושלים, כדי להעצים אותו. ואני משתמש בו כדי להעצים את ירושלים, כי אני חושב שלפני 15 שנה, אני גאה בזה, שלפני שאני התחלתי בתחום הזה של הפקות בר מצווה בכותל, היה מודעות לעלות לכותל, לבר מצוות, אבל הרבה פחות. והיום, אחרי שהגשנו לכל עם ישראל אירוע שהוא יהודי, ישראלי, ציוני, לא, סליחה שאני אומר את זה, אולי זה גס נשמע, לא דתי מדי, לא חילוני מדי, משהו מאוד מיינסטרים, מאוד יהודי, אבל מאוד מאוד מחובר לשורשים. בדיוק, להתחבר למסורת, לשורשים, וזה המהות, אנשים היום מחפשים להתחבר לזה בצורה יפה, בצורה נעימה, בצורה מחברת, וזה מה שאנחנו עושים באירועים שלנו. יפה, לירן לוי, תודה רבה לך, וחג ירושלים שמח. ירושלים. צבי טסלר, שלום. שלום, ערב שבת שלום. ערב שבת שלום, חג שמח. בהחלט, חגיגה גדולה. חגיגה של אחדות, האמת שזה שונה, באמת, לצאת החוצה בירושלים, ולראות ירושלים אחרת, אבל זו גם דרך, וגם את זה אנחנו ניקח איתנו, ואנחנו מתחילים השבוע בשעה טובה, ספר במדבר, הספר הרביעי, מחמשת חומשי תורה, ואנחנו, כל הספר בעצם, כשמו במדבר, מלווה את עם ישראל במדבר. הספר הקודם היה ספר הקורבנות, למדנו את ההלכות ואת כל מה שקשור לעבודת הקורבנות, אחרי הקמת המשכן, הספר שלנו בעצם, המסע במדבר, יהיה בו גם טרגדיות וגם ניסיונות וגם סיפור המרגלים, יהיו עוד הרבה, אבל הוא מתחיל קודם כל בספירה של עם ישראל. ולמה לספור בעצם? הרי הקדוש ברוך הוא לא צריך את משה בשביל לדעת כמה יש בכל רגע נתון. למה הוא בעצם סופר? יש פה רעיון גדול. הרעיון הוא בעצם שספירה מעניקה חשיבות. אדם, איך אומרים ברבית, אני סופר אותו או אני לא סופר אותו, הכוונה היא האם אני מעניק לו חשיבות או לא. והחשיבות הזו היא חשיבות שיש לה מקום על פי התורה. על פי התורה, התורה רואה חשיבות. אז נכון, הקדוש ברוך הוא לא צריך את משה בשביל שתהיה חשיבות, אבל הוא רוצה את החיבור שלנו אליו, ולכן משה הולך וסופר אותם ואת הלוויים בנפרד, ובעצם מתווה את הדרך של בני לוי, שיהיה להם עבודה משלהם לאורך הזמן.
עוד משהו שקורה מעניין, אנחנו, השבת זה שבת מברכים חודש אייר. נברך בבית הכנסת את חודש אייר, וזה גם ערב ראש חודש, ממש במוצאי השבת ייכנס לו את חודש אייר. וראש חודש אייר יש לו, על פי המקורות, היה בו אירוע משמעותי מאוד. בני ישראל, במתן תורה, לא בספר במדבר, עוד לפני כן, במתן תורה הם יצאו ממצרים, בתתוו בניסן, יצאו את כל הדרך, בדרך להר סיני. 49 ימים בסך הכל, אבל כבר 6 ימים לפני חג השבועות הם מגיעים אל הר סיני. בראש חודש, ביום הזה באו להר סיני ואומרים, ויחן שם ישראל. לא ויחנו, אלא ויחן, לשון יחיד. רש"י ישר שואל למה ויחן, ואומר, כאיש אחד בלב אחד. עכשיו, זה לא סתם סמנטיקה. בעצם באה התורה ואומרת, בזכות מה עם ישראל זכה לקבל את התורה? הוא יצא ממצרים, הוא עשה הרבה דברים, הוא הכין את עצמו, אבל בסוף מה שכן אפשר להם לקבל את התורה זה האחדות. וזו קריאת כיוון לכל אחד מאיתנו, כי מתן תורה אמנם היה לפני כך וכך שנים, אבל מתן תורה קורה כל שנה. השנה הזו, בחג השבועות, אנחנו נקרא את עשרת הדיברות, אמנם רוב בתי הכנסת עדיין נשארו סגורים, אבל יהיו גם ברחובות, וגם עושים בתי כנסת פתוחים מיוחדים, גם של חב"ד ואחרים, לקרוא את עשרת הדיברות, ויבואו גם ילדים וגם מבוגרים, יבואו כדי לקבל את התורה. אז התורה מקבלים גם השנה וגם השנה. כשאנחנו רוצים לקבל את התורה, אנחנו צריכים להתאחד, להיות ביחד. זו הדרך שלנו לקבל את התורה, גם אז וגם היום. אז נתאחד כבר בשבת הקרובה ונהיה מאוחדים, וכך נוכל לקבל את התורה גם בשנה הזו. צבי טסלר, תודה רבה לך. שבת שלום. חודש טוב, כן. חודש טוב. זהו, אנחנו סיימנו כאן, מיד אחרינו לטמה, ואחר כך ריקלין ומגל בפרק על יום ירושלים. ביום ראשון אנחנו כאן עם משדר מיוחד מפתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו, החל מהשעה 15:00, ואנחנו נהיה כאן במשדר בשעה 7:30. נאחל לכם שבת שלום, חג ירושלים שמח, להתראות.